בלק, וירא בלק בן ציפור את כל אשר עשה ישראל האמורי. ויגר מואב מפני העם מאוד כי רבו, ויקוץ מואב מפני בני ישראל. ויאמר מואב אל זקני מדיין, עתה ירחכו הקהל לכל צבאותינו, כי כוח אשור כרתיר כשדה. ובלק בן ציפור מלך למואב בעת ההיא. וישלח מלאכים אל בלעם בן בעור פתור אשר על הארץ ונעמו לקרוא לו. לאמור, הנה העם יצא ממצרים, הנה כיסה את עין הארץ והוא יושב ממולי. ועתה, לכאנה, ארא לי את העם הזה, כי עצום ממני אולי יוכל נקבו ואגרשנו מן הארץ, כי ידעתי את אשר תברך מבורך ואשר תאור יואר. ולילו פה הלילה. ואשיבותי אתכם דבר כאשר ידבר אדוני אליי וישבו שרי מואב עם בלעם. ויבוא אלוהים אל בלעם ויאמר מי האנשים האלה עמך? ויאמר בלעם אל האלוהים בלק בן ציפור מלך מואב שלח אליי, הנה העם היוצא מצרים ויחס את עין הארץ, אתה לך קבע לי אותו, אולי יוכל להילחם בו וגרשתיו. ויאמר אלוהים אל בלעם לא תלך עמהם, לא תאור את העם כי ברוך הוא. בלעם בן בעור, אדם שזכה למעלה שאי אפשר לתאר בכלל. חייב היה הקדוש ברוך הוא לתת לגויים, לזרוק להם עצם מה שנקרא, שלא יהיה להם טרוניה, שלא יבוא בטענות לקדוש ברוך הוא. לעם ישראל נתת נביא? לנו לא נתת נביא, אם היית נותן להם נביא, גם אנחנו עושים בתשובה. אז נתן להם נביא. זאת אומרת, בעם ישראל כדי להיות נביא צריך מעלות. נביא? וואו, כמה מעלות צריך אדם להיות כדי שיגיע לנבואה. וואו, וואו, איזה ענבה, איזה ש... יש בזה הרבה עבודה. רבותיי, בלעם שום עבודה לא. כך, תהיה את הנביא. אה? אנשים יכולים לעבוד כל החיים שלהם וזה מקבל את זה ככה, בלוטו. מה היה צריך לעשות עם זה? היה צריך לתפוס את זה בשתי ידיו ולנצל את זה בצורה הטובה ביותר כדי באמת להביא את העולם לישורת, כמו שבאמת הם רצו, שיהיה להם נביא כדי שיבוא ויתקן אותם, וישיב אותם בתשובה. לא די רבותיי שאותו טמבל שקראו לו בילי, בלעם המזרוב הזה, לא יאומן כי סופר, לא די שלא תיקן את האומות. אלא הלך וקלקל אותם, כמו שאומרים חז"ל, שכל כל השנים עד שבא בלעם, כל האומות היו גדורים בעריות. רבותיי, לא היה דבר כזה פריצות ברחובות גם אצל גויים. אין בעולם דבר כזה, אין מושג כזה של תיאטרון, קולנוע, נשים בלי צניעות, אין דברים כאלה. אין בעולם. אתם יודעים מה זה? לא בצרפת, קחו נגיד כמו היום, לא בצרפת, לא בסין, לא ביפן, לא בארצות הברית. עולם נקי, יש דברים כאלה? טורף! עד שבא בלעם הוא פרצן בעריות. זאת אומרת, לא רק שהוא לא תיקן, הוא גם קלקל. אתם שמים לב, רבותיי, לאיזה פספוס מדובר כאן? על איזה טמבל, על איזה טיפש אנחנו מדברים? נותנים לו את החותם של המלך והוא שובר איתו אגוזים. אם ייתן לי בלק מלוא ביתו חסד וזהב, טמבל, על מה אתה חושב? אתה יכול להגיע למדרגות רוחניות שאי אפשר לתאר בכלל. אתה מדבר פה עם אלוקים. השם מדבר איתך. וזה מה שאתה חושב? כסף וזהב? לך, תעבוד, תביא כסף. מה אתה עושה? במה אתה משתמש למה? כמה טיפשות יש כאן? כולנו מסכימים לזה, נכון? הוא יכל להביא את העולם, רבותיי, לישורת. והם היו כבר גדורים בעריות. קצת כמה תקנות וכל הגויים, רבותיי, עובדי השם, ומקיימים כל שבע מצוות בני נוח, וכל הגויים זוכרים לגן עדן. כולם נהיים חסידי אומות עולם. הוא יכל, נתנו לו את הכוח. אבל מה הוא עשה עם זה? השחית והתעיב, קלקל ורמס. זה בלעם. כמה זה כואב, כמה זה מציק, ביתר, ועל כולם. משנה במסכת, סנהדרין, פרק 11, פרק חלק. כל ישראל שלהם חלק לעולם הבא, ואלו שאין להם חלק לעולם הבא, אומרים תורה מן השמיים, והלוחש על המכה, במשנה המונה שם, אלה שאין להם חלק עולם הבא, והקורא בספרים חיצוניים, ואחר כך, שלושה מלאכים וארבעה אידיוטות, אין להם חלק לעולם הבא. מי זה ארבעה אידיוטות?
אחיתופל זה אדיוטות, אדיוט זה כאילו לא מלך, אחיתופל זה הראשון, השם שלו מתחיל באלף, אלף בית ג' ד', אחיתופל זה אלף, בית בלעם, ג' גחזי, ד' דואג, אלף בית ג' ד', אחיתופל בלעם גחזי דואג, אין להם חלק לעולם הבא. בלעם נכתב במשנה שאין לו חלק לעולם הבא, הוא יכל להביא את כל העולם לעולם הבא, הוא בעצמו הלך לגין גיהנם. זה... אתם יודעים, שאתה יודע שאחד שאף פעם לא היה לו כסף, אתה אומר ניחה. אחד שהיה לו 100 מיליארד, והמטומטם בעסקה הכי קטנה, פשוטה, כושלת, איבד את הכל, אתה אומר, זה מטומטם זה. אלא תאמין לי, החיים נותנים אגוזים למי שאין לו שיניים. אתם מכירים את זה? זה ממש ככה. עכשיו אני שואל שאלה, כולנו אומרים, בלעם, הטמבל הזה. אתם יודעים מי זה הבלעם הזה? אל תתבלבלו. זה אנחנו, כולנו. כל אחד מאיתנו, רבותיי, אם מסתכל על עצמו, זה בדיוק אותו סרט של בלעם. נתנו לכל אחד מאיתנו נשמה מן העליונים. בשביל מה? שתלך לסרט, שתאכל גלידה, שתקנה, אני יודע מה, רכב מפואר, שתקנה בית מפואר, שתיסע לחול, שתהיה בהוואי, שתגלוש בשלג ובקרח ובמים מה, בוא תספר לי. תעשה איזה טיול של הלייף, אחי. אוקיי, ויהי אחר הדברים האלה. מה אחר כך? בוא. אז היית בטיולים, והיית, עכשיו אתה עומד מולי. בוא תספר לי. מה יש בך? מה נשאר לך מכל זה? הלכת, אכלת ארטיק מגנום, אחי. ואכלת טילון של סטרלינג, אתה יודע מה, ולא יודע. אתה מבין שזה ליצנות, כן, אחי? אכלתי גלידה, נסעתי לתל אביב, אחי, נו, לבה. אכלתי גלידה מסטיק. תפנו וצ'ק, אחי. זה כאילו, אוקיי, זה. אחד אמר לי, הלכתי לאמסטרדם, כבוד הרב, אכלתי עוגות עם סמים, כבוד הרב, תאכל עוגה, אתה עף. אתה יודע, אני יכול לזרוק את המחלון, תעוף גם. שוגע. רבותיי, זו מטרה, לזה יקרה חיים. זה הזוי. בורא עולם נתן לך נשמה כל כך גדולה, כל כך ענקית, כל כך חשובה, שנחצבה ממקור הנשמות, חלק אלוה, חלק אלוה ממעל, אתה חלק מהבורא. ועם זה מה אתה עושה? בדיוק כמו בלעם, קיבל נבואה, אז הוא הולך לחפש לך לקלל את הבנים של הקדוש ברוך הוא, שלקבל כמה לירות. תגידו, זה לא משוגע? האם אנחנו לא עושים אותו דבר? את אותה נשמה אתה לוקח איתך לאן? לבית קפה, לבר, לבר מינן, לכל השטויות, ותגיד לי אתה, האם בשביל זה קיבלת נשמה? בשביל זה יכלת להיוולד גוי. בלעם יכל להיוולד טמבל רגיל, לא נביא, ויאללה, תעשה מה שאתה רוצה, דמבל, גם על זה תענש. אבל קיבלת ייעוד כזה גדול, נתנו לך להיות נביא לגויים לתתיך, וזה מה שאתה עושה? אבל יכלת להיוולד גוי יהודי שכמוך. קיבלת נשמה כל כך גדולה, בשביל מה? יכלת להיוולד בהמה. בשביל מה נתנו לך נשמה כל כך גדולה? שתחיה כמו בהמה? למה לא ניצלת את הייעוד שלך בעולם? למה לא ניצלת את הייעוד שלך בעולם, רבותיי? זה אני אומר לכם, אם מישהו חושב על זה באמת, הוא צריך לשבת ולמרר בבכי. לאיזה מדרגות אדם יכול לנסוק, לראות את הצדיקים, איזה מדרגות הם הגיעו? לאיזה גבעים הם טיפסו, לאיזה עבודת השם, לאיזה בן אדם לחברו, לאיזה נתינה, לאיזה קרבת אלוקים, מלאכי שרת ממש, אתה רואה מלאך בדמות אדם, אתה רואה אנשים רבותיי שאתה עומד לידם ואתה מרגיש כזה גמד וכזה קטן, אדם עכשיו היום עומד ליד מרן הרב עובדיה, אתה מתייבש, אתה עומד ליד הרב כדור אלף שלום, אתה מתייבש, אתה עומד הרב ליד הרב ישי ולרב שדור שלמה זלם אומר, אתה מתייבש, ממה? יהודי זקן! יהודי זקן, זה קנה חוכמה. חביבי, לא פסיק פומה מגרסה. זה יהודי שכל חייו זה תורה, זה יראת שמיים, זה עבודת השם, זה אהבת ישראל, זה נתינה, זה חסד, זה זהירות מלשון הרע, זה זהירות מרחילות, זה אתה רואה קודש קודשים מפניך. אתה אוטומטית, רבותיי, מי שירצה ולא ירצה, אתה אוטומט, עומד ליד צדיק, אתה מקבל הראה. מה הוא ייתן לך, בוקס? מה הוא יודע להילחם? ואותו בנוי כולו על וריד וקושי אוכל. אבל אתה פוחד מהגודל של העוצמה של האיש הזה, של הקדושה שלו, של הטהרה שלו.
אבל להבדיל מיליוני הבדלות, אתה עומד ליד בלעם, אתה עומד ליד חמור. אדם שהגיע למדרגות של נבואה וחי עם אתון, קצת פרופורציות, נו באמת. אתם יודעים, בן אדם ממצד הגאווה הוא נביא. זה לא אחד שהולך עם, עם, עם איש, זה הולך עם חמור, האתון שלו זו אשתו. באיזה אפסיות האדם הזה נמצא? באיזה נומך? רבותיי, אני שואל האם זה לא מקביל אלינו, באמת אני שואל. האם אנחנו לא לוקחים את הנשמה הזאת וקוברים אותה באפר, נערים מאפר קומי, קוברים אותה בשטויות של עולם הזה, במקום באמת לקחת את הנשמה שהיא תרים את הגוף, נותנים לגוף למשוך את הנשמה למטה? זה ודאי נורא והיום. זה ודאי, רבותיי, זה משהו שהרי אי אפשר לתאר בשכל את הביזיון הזה. מלאכי שרת מסתכלים עלינו מלמעלה, אומר, אנחנו יותר גדולים ממלאכים. אנחנו יותר גדולים ממלאכים. מחצב הנשמות למעלה ממחצב המלאכים. אנחנו מעולם הבריאה, מעולם מעשי הנמוך. ואתה יותר גבוה מהם. תבין כמה אתה גדול. תיקח פרופורציה. אתה יותר ממלאך. כשאנחנו שומעים בגמרא, רב קטינה דיבר עם המלאך, וואי, אימאלה. אני רוצה לומר לכם שהמלאך שדיבר עם רב קטינה, סיפר למלאכים איזה זכות הייתה לי, דיברתי עם רב קטינה. אנחנו מתפעלים שרב קטינה דיבר עם המלאך, וואו, הוא דיבר עם המלאך. תדעו לכם שהמלאך עלה לשמיים והוא התפאר שדיבר עם רב קטינה. תדעו לכם שהמלאכים מתפארים שזכו להיות אצל צדיקים. כן. אליהו הנביא אומר לרבי שמעון בר יוחאי, מנשק אותו בראש ואומר לו, אשריך רבי שמעון, שזאתה תשובה שענה הבורא יתברך, אני טעתה. כל יום ויום בורא עולם משתבח בך רבי שמעון. אתם מבינים? בורא עולם משתבח בו. כל גדודי מעלה מזדעזעים מהשם רבי שמעון בר יוחאי. לאיזה גובה האדם נוסק. אבל חס ושלום להפך, בר מינן, לאיזה נומך הוא יורד. לאיזה נומך. עם ישראל נמשלו לכוכבים ונמשלו לאפר הארץ, עודלים למעלה עד לכוכבים ויורדים עד לאפר. מי החליט? אתה. אף אחד לא. הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים, אך שמיים לא יחליטו אם תהיה צדיק או ראשה. מי יחליט? אתה לעצמך, אני לעצמי. כמובן שצריך סייעתא דשמיא, כי אם הקדוש ברוך הוא לא עוזר לנו, יכול לא. אבל צריך לרצות. אבל צריך לעשות פעולות. צריך לעשות פעולות. צריך ללמוד מוסר. צריך להתפלל בכוונה. צריך להיזהר ולדבר בתפילה. צריך להיזהר לכוון בברכות. יש הרבה על מה להיזהר. אבל תדע לך, כל מצווה אשר קידשנו במצוותיו, המצווה מקדשת אותך ועושה אותך עוד יותר ראוי. אבל תעשה את זה בכוונה, תעשה את זה בשמחת הלב, שאתה עכשיו משרת את מי שאמר והיה העולם. לא כמו בלעם שמדבר עם הקדוש ברוך הוא, כאילו זה חברות הכלפי שמיה. טוב, אם אתה לא רוצה, אני אשוב לי, אני יודע, אתה תמיד חוזר לך. זה ילד מפגר, זה בן אדם נורמל, זה נביא. זה ילד מפגר, מתנהג כמו תינוק. זה אחד שאין לו טיפת דעת. הוא חמור, והגמרא אומרת, כתוב נאום, שומע אמרי אל ויודע דעת עליון. הוא אומר, מה? אשת דעת באמותו לא ידע. אפילו את הדעה של החמור שלו לא יודע, יודע דעת עליון? הוא לא יודע כלום. רק יודע לכוון את השעה, זה מה שהוא יודע. מכל הדברים הטובים, מה הוא חיפש למצוא? מכל הנבואה שלו, זה מה שהוא חיפש. אם הוא היה נביא, הוא היה מחפש דברים יותר טובים, ודאי שהם מגלים מהשמיים. אז מה הוא חיפש? בתוך הנבואה? וואלה, איך אני יכול להיות עשיר מהנבואה? איזה טוב. אני יודע איך מקללים את ישראל? הנה השעשע, יופי, אז עכשיו אני אעשה מזה כסף. אתם יודעים מה זה מזכיר לי? פעם היה איזה ערבי אחד. יצא לו ג'ינדי מתוך בקבוק. בא לו, תבקש שלוש משאלות. בא לו, מה אתה רוצה? בא לו, תביא לי סוברו חדשה, כך. מה בשאלה שנייה? עוד סוברו חדשה, כך. בשאלה שלישית, סוברו חדשה. חבר שלו אמר לו, שמה אתה עשית? שלוש סוברו, אמר לו, יבשוגן, אם קורא שלושתם לקנה מרצדס. טום טעם, חמור. יש מהתחלה מטוס, יש מרצדס. אתם מבינים איך הוא עובד, הטמבל. זה מה שאתה מחפש לעשות. זה מה שמצאתם, אני אמכור את זה ואני אקנה. טמבל, האלוהים עשה את האדם ישר והם ביקשו חשבונות רבים. קח את מה שקיבלת, תשתמש בו נכון, דיבש, מה אתה עושה? קיבלת נשמה. מה אתה עושה איתה? לוקחת על הקולנוע? מה אתה עושה איתה? מה אתה עושה עם הגודל הזה? רבותיי, נשמה זה גודל אינסופי. מה אתה עושה עם זה? מה אנחנו עושים עם החיים שלנו?
כל אחד מאיתנו צריך לדעת שאני צריך להגיע אל התכלית האמיתית שלמענה נשלחתי. ואז רבותיי אני אהיה שמח גם בעולם הזה וגם בעולם הבא. בשני העולמות. שמח, סס ושמח ועושר וכבוד מעתה ועד עולם. לא יבוש בעולם הזה ולכן רבה ככה מבחינת בעל הבית בסעודה. מה זה סס ושמח ועושר וכבוד? בעולם הזה ובעולם הבא. זה אחד שהוא סס במעשה המצוות, הוא שמח במעשה המצוות. אחד כזה רבותיי לא יבוש לו בעולם הזה ולא בעולם הבא. הוא תמיד שמח. הוא תמיד מאושר, תמיד טוב לו. אני לא מחפש שום דבר. אם הוא כבר מבקש מהקדוש ברוך הוא שייתן לו איזה דבר, זה בשביל שיהיה לו באמת נחת רוח שיוכל לשבת ללמוד. מה הוא רוצה? הוא רוצה בית גדול, אז הוא רוצה שיהיה לו מקום לשים את הילדים, לערך את הילדים שלו שהם נשואים. הוא רוצה בית עם סוכה גדולה, שיהיה לו מקום לשים את כולם ולהביא אורחים. מה הוא מחפש בחיים שלו? מה הוא מחפש עכשיו להיות ביל גייטס, להיות אני יודע מה? שופוני לעשות דאווין עם כסף, זה מה שבאמת יעשה לי את החיים האלה. הרי בסופו של דבר נכנסים מתחת לאדמה, לא נשאר ממנו שום. תדעו, עכשיו הייתי בבית אבלים פה, שתי בתי אבלים, צערנו. אחד הייתי פה ואחרי זה הייתי בהיכל אלעזר. כשהגעתי להיכל אלעזר דיברתי, אז דיברתי על בעל מתים. היה שם אחד עם קרחת, אני רואה אותו עושה ככה, אוף, כל הזמן הוא מדבר על מתים. אמרתי, הוא עצבן אותי. אמרתי, רבותיי, תדעו לכם, יש אנשים שפחדים שמדברים על מתים. הם חושבים שאם פעדו מדברים על מתים, אז לא ימותו. רבותיי מתים בסוף. ותדעו לכם שהגאון מווילנה כותב, הגאון מווילנה כותב בספרו אבן שלמה, בי, כל מי שאינו זוכר כל יום את יום מותו, למה לא חיים? הוא בכלל עשה ככה. יאללה, בואי נע, זה כבר מבית ובחוד יצפנו. קיבל שפחה מכל הכיוונים. מה אתה חושב שאם לא תחשוב על המוות הוא לא יגיע? אני לא רואה אותך מלך המוות. הוא אומר, אל תדאג, אני רואה אותך. אני רואה אותך, אני בא. תראה אותי, אל תראה אותי. תחשוב עליי, אל תחשוב. זה לא מעניין. כשצריך הוא בא. החוכמה היא שתהיה מוכן, אח שלי. שהעיניים שלך יהיו פתוחות. אתה יודע למה אתה סובל בחיים שלך? למה? פשוט. הגמרא במסכת עבודה זרה אומרת שמלאך המוות כשבא להרוג את האדם, הוא בא ויש לו טיפה של מרה ביד שלו. בחרב. ואיך הוא נראה מלאך המוות? אמרו על המלאך המוות שכולו מלא עיניים. רק עיניים אתה רואה. עין, עין, כל העין ככה. כל הצבעים שאתה רוצה. וכשהוא בא, כשאדם רואה אותו מהבהלה משאיר פה פתוח, והמלאך זורק לו טיפה של מרה בגרון שלו מבין המת, מבין המסריח, מבין הפניו מוריקות. זה מלאך המוות. למה כולו מלא עיניים? אומרת הגמרא לרמז לאדם שכל מה שסבלת כל החיים שלך זה מהעיניים שלך. בגלל שאתה יש לך עיניים גדולות, סתכל פה, סתכל שם, סתכל על האי, סתכל על ההוא, סתכל על הבית שלו, סתכל על המכוניות שלו, מה יש לך שם? בלעם הסתכל על העושר שיש לבלק. מתן לבלק ולא בתור כסף וזה, אני מתעלף. טמבל! בשביל זה באת לעולם, יש לך כבר עין אחת מפקוזה, היה מבול. נשאר לך אחת. ואיתה תראה מה אתה עושה. במקום שתתבונן על עצמך קצת, תסתכל, קיבלת מעלה גדולה, קיבלת להיות נביא, תשתמש בזה נכון. במה הוא מתעסק הטיפש הזה? במה הוא מתעסק הטיפש הזה? אך, יש אנשים שיודעים לנצל, מה שנקרא לנצל מומנטים. לנצל מומנטים. אתם יודעים, יש אנשים לא יודעים לנצל מומנטים, אין להם שכל. מי שיודע לנצל מומנטים, אז הוא יודע בשעה הנכונה לתת את הבבם, בום, לתת את הפטיש, מה שנקרא את הרכב הברזל כשהוא חם. בלעם יוכל לנצל את זה כשהוא היה נביא, להכל בבזה שהוא חם לנצל את הממד שלו ולהגיע לאן שיגיע. סיפרתי לכם פעם כי מדומני שסיפרתי את זה פה. הייתה תוכנית בארצות הברית בטלוויזיה. הביאו לשם אחד מהעשירים הגדולים, קראו לו ג'ובס, משהו יעזור לי את השם שלו, ג'ובס מה? סטיבן ג'ובס. אוקיי, תודה רבה לכם. עסקו וימצאו לבקיעים בביליונרים, יפה מאוד. והוא יושב בתוכנית בטלוויזיה. והכתבת שואלת אותו, סטיבן ג'ובס, אתה יכול להגיד לי בבקשה, איך נהיית עשיר כזה גדול? תשמעו מה הוא ענה לה. הוא לא עונה לה. הוא מוציא פתקת צ'קים מהכיס, חותך את הצ'ק, חותם למטה, אומר, לקחי, תכתבי איזה סכום שאת רוצה וזה שלך. רבותיי, זה בן אדם שתכתוב לו 100 מיליון דולר, זה כאילו לקחת ממני 10 שקל שאני אעזור לך לשבת. ואז היא עושה ככה, אתם יודעים את הדאווין.
מה פתאום, אני מקפידה לעבוד על הכסף שאני מביאה, אני לא אקח. הוא לקח את זה חזרה, שם בכיס. אז היא אומרת לו, אני לא מבינה, אני שאלתי אותך שאלה, אבל אני עניתי לך תשובה. מה התשובה? שאלת איך נהייתי עשיר? אני יודע לנצל מומנטים. את טיפשה. אם היית כותב עכשיו 100 מיליון דולר, או מיליארד, היית מקבלת. ואומרת לו, אז אתה יכול להביא לי חזרה? אמר לה, צ'אנס, יש רק פעם אחת. אתם מבינים מה זה לנצל מומנט? טיפשה! קיבלת, כתבי! לא, אני חייבת לעשות הוואנטה עכשיו ליד הצופים. טיפשה, לך הביתה, תני לכולם בעיטה, יש לך מיליארד דולר. ימות התוכנית, ימות העולם, מיליארד דולר. הולכת לבנק, זורקים לך חבילות, לא, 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 לא. טומטמת! אבל היא לא יודעת, אמר לך, שאת לא תהיה עשירה. כי את לא יודעת לנצל, אם זה אני הייתי מקומך. אמר, הייתי כותב את כל הסכום שההוא שילך להלוות גם. הבנת? זה ההבדל בינינו. אבל את לא תהיה עשירה, ככה אמר לה. חבר'ה, צריך לדעת לנצל מומנטי. מי שלא יודע, לנצל מומנט הוא בבעיה. ותדעו לכם, רבותיי, אני מבטיח לכם שהאישה הזאת, לא נראה לי אם נרדמת עד היום אותה תוכנית. לא יודע אם היא נרדמת. איזה מטומטמת אני. אין לך לא כתבתי. לפחות משהו, הייתי כותבת, לפחות. ואללה, משהו, כמה כבר שילמו לי בתוכנית הזאת? חבל! אני אשאל אתכם שאלה, רבותיי, מי שיודע כשהוא יגיע לשמיים, כמה הוא יגיד, איך לא ניצלתי את החיים שלי? וואללה, אמן יש מרבה אחד. איזה שכר? שיעור תורה אחד של 5 דקות, הייתי הולך עוד 5 דקות. הפסדתי שיעור אחד. כמה הפסדתי? כמה? כמה הפסדתי? יום אחד לא הנחתי תפילין בר מינן. כמה הפסדתי? כמה טיפש הייתי? יום אחד הלכתי לאיזה ים בר מינן לחוף לא מעורב. הכנסתי למקום שלא צריך. כמה הפסדת, אח שלי? כמה הפסדת? אני שואל אותך. שמה, רבותיי. וואו, רבותיי, זה לא צער כמו של פה. לא, לא, לא. פה צער על מיליון דולר זה צער, אבל זה כלום, זה גורניש, קוראים לזה ביידיש. זה כלום. שבילם בשמיים ראה מה הוא יכל להיות ומה הוא הפסיד. אי אפשר לתאר. שכל נשמה עולה למעלה. רבותיי, אין גיהנום יותר גדול מהצער של האדם שהוא יודע מה הוא יכל להשיג ומה הוא לא השיג. כך כותב הגרא. אין יותר משהו. ואתה רואה אנשים, לא חיים שאני מסתכל על מישהו, אבל אתה רואה אנשים שחיים להם בשלווה שלהם. ומספיק לי, אני דתי, מה אתה רוצה ממני? אני דתי לדעתי, דתי לייט. יש להם כל מיני תירוצים למצפון שלהם. הלו, תדע לך, היום אני אומר לך את הדברים כי אני אוהב אותך. יבוא מחר יום שאתה תכעס עליי, למה לא צעקתי עליך יותר? יבוא מחר יום שאתה תגיד, חבל, לא הגעתי לשיעור. יבוא מחר יום שאתה תגיד, יהיה פה שיעור ביהוד, הרב ביקש שתביא את פלוני ותלמוני, אבל אל תשכח במיוחד להביא את עצמך. ואתה שכחת. ואתה תראה כמה יכולת להשיג אם היית מביא, וכמה הפסדת על זה שלא הבאת. אתה תקרא את הבגדים שלך ואת הבשר מעליך. יהיה לך צער גדול. כי זה משהו שהיה בהישג ידך. הצ'ק כבר היה ביד, רק היית כותבת. לא היה הרבה חסר. הנשמה אצלך, אתה בעולם הזה. אין לך שום מישהו שימנע אותך מלעשות מצווה. אף אחד לא יכול לעצור אותך. רק תעשה. אבל עצר הרב בא ומשקע לך את המוח. ואתה שומע בקולו. במקום לעשות רצון יוצרו, עושה רצון יצרו. לאן הלכת, אח שלי? התבלבלת בדרך. יש אנשים שיודעים לנצל מומנטים, וזה הצדיקים. הצדיקים, רבותיי, זה הסוחרים הכי גדולים בעולם. הנה, בבקשה, אמרתי לך, דוסי, הם סוחרים. בוודאי. כי טוב שחרך משחר כסף וכל חפציך לא ישבובה. אין סחורה יותר טובה מהתורה. יש מדרש, שמו מה המדרש מספר. מעשה בסוחר אחד, בספינה, שעלו עליה כל מיני סוחרים. סוחר בדים, הגיע עם בדים, סוחר יהלומים, כל אחד בא עם המרכולת שלו, והספינה נוסעת. אבל ביניהם היה אחד, איזה סוחר? דוס. סוחר בתורה, הוא רב. יש לו מלא סחורה במוח. סחורה שלו בחוץ. כל אחד אמר, מה אתה סוחר? אני בדים, אני יהלומים, אני זה. כל אחד מוציא, מתפאר. אתה מה הסחורה שלך? אני שלי טובה משל כולכם. איפה היא? אמר להם פה. אם אתה אפשר להחביא פה. אמר להם פה יש תורה, גמרא, רש"י, תוספות, חומשים, שולחן ערוך, זוהר. תשאלו, מלא. ואתה עם השטויות שלך, איזה סחורה זה. לך, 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 דתיים, אתם, אין לכם שכל, תביא סחורה. איפה תמכור את זה? אמר להם, נחיה ונראה. ואתה תקשיבו טוב, מספר המדרש, לימים שבאמצע שהם נוסעים בים, שתים בים, מפליגים בים,
איי, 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 הייתה שערה גדולה, יעלו שמיים, ירדו תאומות, נפשם ברעה תתמוגג, יחוגו וינועו כשיקור, כל חוכמתם תתבלע. ויצעקו אל השם בצר להם, תקותם ישיה. מה קרה? ספינה נשברה לחתיכות. שמירה לחתיכות. כל אחד שהביא איתו דברים, כל הסוחרים, לא נשאר כלום. אבדים צללו כעופרת, אבנים כאבן, הכל הלך למטה. הם הגיעו לחוף, נשמתם הייתה להם, חייהם היו להם לשלל, וכולם ערומים, בלי בגדים אפילו. והתחילו לצעוק לעוברי אורח שירחמו עליהם. והנה רבותיי, עברו שם קבוצה של יהודים. כבוד הרב! הרב! הלבישו אותו! בואי הרב! אמרו לו, תבוא, אדוני הרב, תגיד להם שירחמו גם עלינו. אמר להם, תרחמו עליהם, תלבישו אותם. באו עם הרב לבית הכנסת, והרב נתן להם שם דברי תורה ושיעורים, וכולם המליכו את הרב, ונתנו לו דירה, ונתנו לו אוכל. אז אמרו לו, תעשה טובה, תגיד להם שירחמו גם עלינו, אנחנו סוחרים, אבנבא. אמר להם, תגידו לי, הסחורה של מי יותר טובה? שלכם יכולה לסבוע בים, שלי לא. ראיתם איך מעריכים את הסחורה שלי? אני לא צריך עכשיו להוציא אותה מהכיס, להוציא אותה מהשרוול, להוציא אותה מהתיק. כותבים על לוח ליבך, אין סחורה כמו שלי. תדעו לכם רבותיי שהסוחרים הכי טובים בעולם הם תלמידי החכמים. הם הסוחרים שיודעים את הסחורה האמיתית כי טוב סחרה מסחר כסף. זה סחורה הכי טובה בעולם שהיא נשארת ונשמרת לעד ולעולמי העולמים. כל הסחורות נשארים כאן. יש אנשים שיודעים לנצל מומנטים, כן? הוא מנצל את זה שהוא חי ואת הכל יזרוק שם למעלה. לא להשאיר כאן לעולם הזה. אתם יודעים, אני אספר לכם סיפור, סיפור מבהיל, שתראו מה זה נקרא לנצל מומנט. לפעמים אדם, תראו מה זה לנצל מומנט, לדעת לפעמים איך לקחת דברים. סופר, הייתה משפחה אחת בבבל, קראו לה משפחת חסדאי. המשפחה הזאת. הייתה משפחה של עשירים, והבן שלהם בגיל 18 היה תלמיד חכם עצום, והביאו אותו לבית הכנסת, הלבישו אותו מחלצות, ממש כמו איזה נסיך, וכל העיר הולכים אחריו ברחוב, ומריעים לו, בעיר הזאת היו שתי חברים, אפרית, שדים, עושים בלגנים, גונבים, חומסים, מכים, אבל הם, העין שלהם נתפסה על הצעדה הזאת, כל מיני חצוצרות וטופים, ומולכים איזה בחור צעיר בן 18, וכולם מריעים לו, הלכו אחרי, רואים, מגיעים לבית הכנסת, כולם נכנסים, גם הם נכנסו הבחורים האלה, והרבנים עומדים שם ומקריאים איזה כתב הסמכה, שהוא יהודה בן חסדאי, הוא למד גם את הגמרא וגם את ההלכה ושולחן ערוך וכתבו יורה יורה, ידין ידין, והתחילו המקהלה לשיר, וואו איזה כבוד עשו לו ילד הזה, ואחרי זה נתנו לו לתת דברי תורה, והוא נתן דברי תורה, נשפח ממנו כמיים, גאון עצום, אבל שתי הילדים האלה מסתכלים עליו, הם בלגדים שלהם קרועים, בלועים, הוא ככה במעמד שלו עם כל האנשים, רואה שתי ילדים, מסתכלים עליו ככה, זה הציק לו, עשה ככה, כאילו תעיפו אותם, תפסו אותם, זרקו אותם בחוץ. הילדים האלה אמרו, אה? אחד דבר שני, תשמע, זה, אלא הסתבך איתנו, וזה אותנו ככה ליד כולה, אנחנו נראה לו מה זה, אמר, בוא נתפוס אותו ברחוב, נערוב לו, נרביץ לו, נערוג אותו. שני אומר לו, איזה שוגעת, יערוג אותו, יש לו מכה למה את זה, בוא נעשה לו נקמה יותר גדולה. אמר לו, מה אתה מתכוון? אמר, ראית מה הוא עשה לנו? הוא ביש אותנו בגלל שהוא גדול בתורה. רבותיי, שתי ילדים שלא שומרים שבת אפילו. אומר, תראה, אנחנו לא פרעים, יש לנו שכם. בוא ניסע, לא זוכר לאיזה מקום, מצרים, שם ידוע שמקבלים שם בחורים שאין להם בית, לעזור להם ללמוד תורה. נלך ללמד תורה כמה שנים, נחזור, נהיה תלמידי חכמים, נבוא, ייתן שיעור, נקשה עליו קושיות, נעשה בנו כזה קטן. זה רעיון. תשמעו, רבותיי, נסעו. הגיעו לאיזה מקום שמה, מה מי אתם? מה אתם? אתם רוצים ללמוד תורה לנו? בנה, הנה עשיר העיר פה, אמר, תביאו אותם אל ביתי. רבותיי, נכנסו שניהם ללמוד. באיזה שקידה כל המוח שלהם לנצח, ללכת לקרוע אותו. הם עושים שזה הכל. לא עובדים, לא עובדים. רבותיי, 8 שנים, 10 שנים, נעשו תותחים. כתב הסמכה ידין, יורה, לא נמצא כמותם. סולת בלולה, אין דברים כאלה. אחרי 12 שנה, אמר, אח שלי, הגיע עת פקודה.
אנחנו צריכים לנסוע לשם, חלה הייתה הוא. אנחנו חייבים ללכת לפרק אותו. נגיע לשיעור שלו, ולא נשאיר לו אבן על אבן מכל השיעור שלו. סיפור בהמשכים. נחזור חזרה, נכסח אותו, נעשה לו, לא נשאיר לו, יאללה, יאללה אחי, הגיע הזמן. הגיעו לשם, בדיוק כשהם מגיעים, וואללה, זה יושב, מוסר שיעור בהלכה. הגיעו למנחה, ואחרי זה הוא מוסר שיעור. שעה. אלה יושבים מקשיבים לו, והם חריפים. עכשיו הם שומעים את כל מה שהוא אומר. ויש להם על כל פרק, על כל מה שהוא אומר יש להם קושייה. אז אחד בא אומר, יאללה, אני קורא אותו. תגיד לו כלום. אומר לו, למה? בשביל זה באנו. אומר לו, תקשיב, אני אגיד לך משהו. האמת, אני חשבתי לעצמי, אנחנו חייבים לו את החיים שלנו. תראה שלא היינו רואים אותו ולא מעיף אותם, היינו אהבלים עד היום. בזכות אני אומר, תלמידי חכמים, תגיד לי, אתה מטומטם? לא חשבתי על זה. לא תתחיל לחשוב. האם רושמים את כל הקושיות שלהם? תכתוב, תכתוב. באים אליו ואומרים לו, שלום כבוד הרב, אנחנו יכולים לבוא אל הרב הביתה לדבר איתו קצת. בבקשה! הגיעו אליו, ישבו לפניו, אמרו לו, תגיד לי, אתה יודע שאנחנו באנו לכאן כי אתה חייב לנו מחילה גדולה? מחילה? למה? אתה פגעת בנו. אמר להם, אני מיהודי, לא פגעתי באדם. אמרו לו, תחשוב טוב, אמר להם, חוץ מפעם אחת, ביום ההכתרה שלי, היו פה שתי אהבלים. עמדו מולי, השתכלו עליי. שיגעו אותי, ביקשתי להוציא אותם מחוצה, ועד היום אני מתחרט על זה, שפגעתי בהם. אמרו לו, אנחנו השניים. איך נהיה את זה ככה? אמרו לו, הלכנו, דיברנו בינינו, זה אמרנו, נכסח אותך, בסוף אמרנו, נלמד, נבוא זה, בסוף חשבנו, אמרנו לו, אבל השיעור שאמרת עכשיו, תדע לך, כל מה שאמרת, הכל לא נכון. דמה, טק, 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 זה עמד התעלף, כל מה שאמרים צודקים. אמרו לו, אבל באנו להגיד לך תודה רבה. כי בזכותך נהיינו בני אדם. אז אתה ביקשת מאיתנו מחילה, ואנחנו נגיד לך תודה רבה, כי אם לא היינו היום, מי יודע, רוצחים, גנבים בכלא. בזכותך נהיינו תלמידי חכמים. אמר, בוא איתי, כינס את כל הקהל, ואמר להם, רבותיי, דברים שאמרתי עליכם, טעותם בידי. שתי החכמים האלה יראו את עיניי. ומה שאמרתי ככה, הם אמרו ככה. ממש, הוא היה פלא. ואני מבקש מהם מחילה, אתם יודעים מי זה הילדים, מי זה אלה? מי זה? אתם זוכרים? כן, בטח! זה השני... זה שני... כן, זה שני אלה! אמר, אני רוצה לבקש מהם כל בנוכחות, כל הקהל מחילה! ואלה כמה אמרו, אנחנו רוצים להגיד לו תודה רבה, שבזכותו, והקהל לא ידע כבר, מחילה, תודה, אחי, אבל... אתם שמתם לב, רבותיי, שניים שידעו לנצל מומנטום, נם בכיוון כזה של נקמה, אבל תראו בסוף מה נהיה מזה. בואי נע, תהיה בן אדם ותנסה לחשוב. הוא חשב, באמת, נשאר עם הנקמה, והחבר שלו חשב קצת קדימה. אך שני, אנחנו חייבים את החיים שלנו. מה אנחנו עכשיו מבייש אותו? בוא, בוא, עזוב. אתם מבינים, רבותיי, איך העולם הזה עובד? בלעם לא ידע לעשות את החשבונות האמיתיים והנכונים הללו כדי באמת לבנות חיים נכונים. כדי באמת להגיע אל אותה מתנה לא נתן הבורא. השם נתן לך מתנה, לי, לנו, מתנה שאנחנו עמו ונחלתו. אנחנו עמו ונחלתו. נתן לנו מתנה את התורה. נתן לנו מתנה את השבת. תדע להעריך את מה שקיבלת, תהיה סוחר טוב. תהיה חכם. תהנה מהתורה. תהנה מהתפילה. תהנה מהשבת. אני רואה את אלה. אני לא ידעתי את ההלכות שלהם, לא למדתי הלכות מכה. ברוך השם. יום שישי מישהו הסביר לי, אמר לי, תשמע, כל ערבי חייב לפחות פעם בחיים שלו להגיע למכה. אם אתה מוסלם, אתה חייב להגיע. מה זה מכה? אבן שחורה? איזה מטאור שנפל מהשמיים? הם מסתובבים סביבו, וזורקים שם אבנים, והם עשו תיקון. כל פעם שהם הולכים לשם, מתים שם אלפים ואלפים, השנה גם כן הלכו ומתו. אתה מסתכל, אתה אומר, ברוך אלוהינו שבראנו נכבדו, ובדילנו לטועים. תראה מה זה ביתי בית תפילה יקרה לכל העמים. תראה את התפילים שלך. תראה את התלית שלך. תראה מה זה תפילה בציבור. תראה מה זה שבת. תראה מה זה ברכות.
יש דברים כאלה, רבותיי, יש דברים כאלה בעולם. תגידו לי אתם, יש בעולם כזה, כזאת תורה? יש בעולם כזו חוכמה? יש בעולם כזה עם תפארת של עם, של ערכים של נצח? לא של איזה משוגע שקם והמציא, אני יודע מה שטויות והבלים. לא של איזה נצרות שהיה שם איזה אחד שקראו לו ישו, והשם שלו האמיתי היה בן סתדה, בן שסתתה אמו, סתתה דה, אמא שלו הייתה, הוא היה ממזר ובן נידה, חזן אומרים. חורבן העולם, תראו, הלך ובן סתדה הוציא שם על ירחו, היה כותב, מה? הלך על המים, עשה כל מיני... הכל בלבולי מוח, רבותיי, יש אמת אחת שניתנה בסיני לעיני כל העולם כולו. ציפור לא צייה, צוף לא פרח, חמור לא נער, שור לא גאה. מלאכי שרת, מסוגל לומר שירה, וגלי הים פסקו מלנוע. כל העולם שקט. והיה הכל צועק אנוכי השם אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. אתם שומעים מה שזה. רבותיי, לחשוב על זה. עם ישראל נפשי יצאה בדברו. עשרת הדיברות מתו 10 פעמים וקמו. 10 פעמים מתו וקמו. להראות לך שתורת השמש תמימה משיבת נפש. גם אם תמות תקים אותך התורה. ואין מתים יותר מאנשים שהם בר מינן בלי תורה. כי רשעים בחריהם כרואים מתים, אבל צדקים אפילו מידתם כרואים חיים. מה אומר בלעם? מה טוב הוא עליך יעקב משכנותיך ישראל. כי נחלים ניטיו, כגנות עלי נהר, כעלים נטע אדוני, כארזים עלי מים. מה זה כי נחלים ניטיו, כגנות עלי נהר, כעלים נטע השם? שואלים חזן, נחלים ואוהלים? מה העניינם של נחלים ליד אוהלים? מה הקשר בין אוהל לנחל? אומרת הגמרא, מה נחלים? מעלים את האדם מטומאה לטהרה, אך מעיין ובור מקווה מים יהיה טהור. כך העולה תורה מוציאים את האדם מטומאה לטהרה. הטוב הוא עליך יעקב משכנותיך ישראל. מה טוב ומי זה הוא עליך יעקב? העולה יעקב זה העולה תורה. כמה נועלו אלה אנשי הבגץ וכל אלה שנלחמים בתורה. שמעתם? היום אמרו, שאלה מהצבא אמרו, תראו, אתם רוצים לגייס 68,000 בחורי ישיבה. אבל אי אפשר. אנחנו יכולים לגייס אולי 3,000. אז הלכו אלה, השמאלנים עשו הפגנה, ושלחו קובלנה לבגץ, שיהפכו את המדינה בכל מחיר לגייס את כל ה-68,000 מכה אחת. מה יעשו? מי יבוא? ומה יעשו שם 68,000? רק יאכלו, אתם תמותו מהאוכל שלהם. יש לך כסף להכין 68,000 חרדים? אתה יודע כמה הם אוכלים, אחי? הם לא מבינים מה זה. זה לא חיה. חרדים אוכלים, אחי. זה מתקנים תצות קדושה, לאהבות הם עושים. תגיד, מה אתם השתגעתם? מה תביא לו? זה רוצה הרב לנדו. הוא אומר לך, לא, אני רוצה רובין. הוא אומר לך, לא, תביא לי את הרב מחפות. הוא אומר לך, לא, תביא לי את ה... הם ימותו רק מהאוכל שלהם. אתם השתגעתם? חכה, אדוני הפקד, זאת הצידה, מינכם, מינכם. אדוני הפקד, תעלה חזן. עזה, לא יודע כלום. אני הנחת תפילין, אדוני המפקד. שים לו תפילין, שים לו תפילין. הקשירו אותך, שימו לך תפילין. אם הם ידעו, רבותיי, מה זה חרדים בצבא, הם יברחו הביתה. אתם לא נורמליים. תגיד, 68... איפה תשים אותם? 68,000, אתם מצינים. לא, זה חייבים, זה ביטחון המדינה. מאיפה היה ביטחון עד היום? יבואו החרדים, זהו. כל הערבים יברחו, ועליו זהו, גברנו, ותשקוט הארץ 40 שנה. תגיד, מה אתם קשקשים לנו בסכר? על מי אתם מנסים לעבוד? על מי, מה אתם קשקשים? הם כבר לא יודעים מה למכור לעם, הם לא יודעים כבר מה לעשות, על מה להפגין. תשמע, קפלן זה נהיה דבר מקודש, איך לא ילכו לקפלן מחרותיים? יגמר, מה יעשו? אני באמת שואל. זה יהיה מסורת, נראה לי זה יהיה כמו מקה, פעם בשנה יבואו לקפלן. להנציח את השבועים של פעם. אני אומר לכם, זה משהו שאי אפשר לתאר, זה כבר נהיה פולחן. זה כבר לא קשור להפגנה, זה כבר פולחן. אנשי קפלן. אתה בא לקפלן, אחי, בוא. יש קדיש, בוא, בוא. היי, מה אני אגיד לכם? צער בעלי חיים. צער בעלי חיים דאורייתא. באמת, צער בעלי חיים דאורייתא. הם רחמים עלינו. שבו יכנסו לעול תורה ויראו כמה לומדים אנשים, כמה הם נהנים מהסוגיה, כמה צער יש להם לצאת שנייה אחת לרחוב, אין להם ברירה, הם צריכים לצאת להביא משהו, כמה כאב יש להם בלב. היום, אני אומר לכם, היום בצהריים, סייעתא דשמיא, בזה אני מסיים, בחורים בישיבה עשו סיום מסכת,
שתי סיומים, עשו סעודה, הביאו בשר, הם בעצמם, לא אני, בישלו ועשו. אתם יודעים, ישבנו ושרנו כל כך. אי אפשר לתאר את האווירה הזאת, וזה אמר את הסיום, וזה אמר את הסיום. אתה רואה כמה הם מאושרים בתורה, כמה הם גדלים. אתה רואה את האברכים שהגיעו אליך עבריינים עם תיקים, אתה רואה אותם בעלי משפחות. זה ריבונו של עולם, כמה כאלה יש ברחוב מסכנים שלא מכירים. לא מכירים את אותה נשמה גדולה. לא מכירים, לא, אף אחד לא נותן להם את הזכות הזאת להכיר את הנשמה שלהם. אף אחד לא נותן להם את הזכות הזאת להכיר את הנשמה הגדולה שבקרבה. לא נותנים להם את הזכות הזאת. מעלימים מהם ראיות. מעלימים מהם את השמה ישראל, את התפילין שלהם. נותנים להם להיות ללחם באמת שלהם, בחיים שלהם. למה? למה? מה עשו לכם? למה ככה תתנהגו לעם ישראל? להפוך את כל התורה למשהו כזה עוין? וישלמו כסף למה לא. היום, היום שמענו בדרך הרב אייכלר מאגודת ישראל, דיבר, הוא אמר, עשיתי הצעת חוק היום שמשפחה, צריך בשביל זה הצעת חוק, זה הזיה. הצעת חוק, עשיתי הצעת חוק, שמשפחה שהבנים שלהם הקטנים, הילדים, השתתפו בטרור, הם לא יקבלו ביטוח לאומי. צריך בשביל זה הצעת חוק. דיבר, הוא אמר, זה יתקבל בקריאה ראשונה היום. אני מאמין שזה שנייה ושלישית, אבל בג"ץ לא יעביר את זה, כי פעם שעברה הוא פסל את זה, כי הוא אמר שזה להפלות ילדים. אז הוא אמר, ותגידו שאתם מפלים ילדים חרדים ולא נותנים להם כסף עכשיו לישיבות, זה לא אפליה. וכשאתם מפלים עכשיו אישה שעובדת בגלל שבעלה בכולל, אז אתם לא תקבלו הנחה, כי בעלך בכולל זה לא אפליה. מה הולך כאן? תגידו לי, זה משהו שביל להכיל אותו. חיילי הנוח'בה, חיילי, המחבלי הנוח'בה יימח שמם, רבותיי, רצו להוציא אותם למשפט. הבג"ץ הכריח את המדינה לתת לכל אחד ואחד מהם ייצוג הולם במחירו של משלם המסים. אתם שמעתם אותי? אנחנו המדינה הנאורה בעולם, ותדעו לכם שיש לנו גוונץ, גבינה צהובה. בג"ץ! בושה וכלימה. אין בעולם מדינה יותר מטומטמת מזו. אל תחפשו כי לא תמצאו. אני לא צוחק אתכם. העולם שומע אותנו וצוחק. אומר, בוא נה, זה חבורת מטומטמים שאין דוגמתה. זה פשוט לא יאומן כי יסופר. אלה היו צריכים לקבל במתנה כדור בראש. במתנה. כל אחד מהם כדור בראש זה מתנה, כי הם צריכים לטחון אותם ממכונת בשר על מה שהם עשו. חיים להכניס מכונת בשר לטחון אותם. ואני לא צוחק, כל אחד שיש לו שכל בקודקודו מבין את זה. צריך לשפוט אותם? ואתה בן אדם, תשפוט, על מה לשפוט? בואי נע, מה, יש ספק אם הם הרגו או לא הרגו? יש ספק אם הכניסו ילד קטן לתוך תנור ובישלו אותו או לא? יש ספק, אז מה, מה פירוש סנגוריה? מה יגידו עליהם? בואו תנו לי סנגוריה אחת על אחד כזה. אני רוצה להבין, אני לא יודע, לא היה לי מטומטם. זה נשמע כאילו זה הלכה למשה מסיני. הלכה למשה מסיני, תשמע, צריך סנגוריה. סנגוריה על מה? רוצח לכל הדעות? כן. במסיבות הכי מחבירות? כן. על מה? אנחנו מסנגרים עליו שהוא... הוא מחבל. ואנחנו מסנגרים עליו שהוא מחבל. והוא מחבל. ומה הוא יעשה? הוא מחבל. מה אתה רוצה שמחבל יעשה? לא יחבל. אז הוא צריך לחבל. ואם הוא לא יחבל, אז הוא מחבל בתפקידו. אז מה נעשה? אז חייבים לדון אותו לקו זכות. אני הייתי נדע לו אותו וחד קו זכות, מכניס לו בתוך המוח שלו, ציאניד הייתי נותן לו. לבנו של עולם, אני לא מצליח להבין. לפחות אם לא הורגים אותו בעינויים. לפחות כדור במוח, אח שלי, כמה עולה כדור? אני מוכן להתנדב, אני משלם את הכדורים על כולם, עליי. עליי, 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 אני תורם את זה עם לשם יחוד לפני זה. לכל אחד כדור במוח כמו שצריך, בלי לעינויים, בקלות שימות. או שנביא את סכין של שחיטה של יורם, אחד אחד נעשה להם. אין בעיה. סכין שחיטה, יורם יעשה בדיקה אפילו עם הציפורן, הבשרה והתופרה, שימות בלי להרגיש, אבל את הראש שלו נוריד. אני צריך להחזיק אותו בכלא שלם על הכסף מסלם המסים שהוא יאכל? מסכנים! הם קיבלו אוכל לא טוב, נקניקיות, זה לא בריא! אתם שומעים את הטענות! בסדר, בסדר. אני נמצא בבית משוגעים אחד גדול, מה אני אגיד לכם? אני אומר לכם, היום רבותיי, להחזיק מעמד שפוי מכל מה שאתה שומע, זה מה שאתה שומע בתורה, והיית משוגע ממראה עיניך, היום זה אפילו ממשמע אוזניך. להיות משוגע. אבל רבותיי, זהו זה. זה הסוף. אנחנו נמצאים רבותיי בשלבים האחרונים לפני הגאולה. ובדור הזה יהיה הרבה בלבולים. איך אמר רבי מנחם מרבין, אומר אבא שלום,
מזמן המשיח, האמונה תהיה קשה כמו לטפס על קיר חלק ללא מדרגות. כן, יהיה קשה. אנחנו רואים דברים שלא מסתדרים. אבל תדעו לכם רבותיי, כי הנה החושך יחסה ארץ, ובזה סיימתי. וערפל לאומים, חושך יחסה ארץ. רבותיי, זה מה שקוראים, חושך. חושך, אין היגיון. וערפל לאומים, ערפל של גויים. ערפל לאומים, רבותיי, זה ערפל לא של עם ישראל, זה התנהגות של גויים, זה התנהגות של הנמוכים שבגויים. ועלייך יזרח אדוני כבודה, עלייך יראה. זהו זה. בחושך הגדול יהיה אור גדול. תראו מה קורה בעולם, הכל חורבן. תראו טראמפ, מסכן, הלך לדבר, מישהו מהגג יורה לו באוזן. מה, אתם חושבים שפה זה רחוק מערך הרצח הפוליטי הבא, מכל האמירות שלהם? יתלו אותו, ישרפו אותו, יראו לו כדור במצח. להם מותר הכל. אני, רבותיי, אם ימני אחד היה מעז לומר מילה, דומה לדומה לדומה, למה שאומרים שני שניות תספור ומשטרה אצלו בבית. שני שניות. אבל במדינה הזאת יש איפה ואיפה, יש דם בדם, יש דם של ימני ויש דם של שמאלני. בסדר. אבל אנחנו צריכים לדעת דבר אחד. יש בעל הבית, והוא מכתיב פה את הקצב. וכל מה שאנחנו רואים מוזר, זה מוזר, אבל יש מישהו שמכתיב את הקצב הזה וזה משם מלמעלה, כדי שאנחנו נראה שהכל מוזר ונבין שיש כאן משהו, שמישהו מנסה לרמוז לנו ולדבר איתנו. לבלעם הקדוש ברוך הוא יותר מרמז, הוא פתח לאתון את הפה, או במקום שהוא ייבהל ויאמר, בוא נאתון מדברת, אימא'לה, בוא נא, אני חוזר הביתה. הוא מדבר איתה ועונה לה. אז כן, הסכנתי לחכו, לעשות לחכו, מה הוא צריך להגיד? אימא'לה, היא מדברת! הוא עונה לה, לא, איך את מעיזה? ואישי לך, זה ממש פגיעה בכבוד המשפחה, אני בעלך. אז כן, הסכנתי לעשות לך כה, והיא אומר, לא, תתביישי לך, לא יתחרר בידי, כי אתה הרגתיך. שוגע לגמרי. אתם מדברת, אולי תיבהל. אבותיי, מי שמטומטם והולך עם ראש בקיר, בריצת אמוק, לקראת לקבל את הכסף שלו, והמאוויים שלו והדמיונות שלו, אף אחד לא יעצור אותו. הוא לא שם לב למה שהוא רואה, הוא נהיה כמו עיוור. וזהו זה רבותיי, זה טורף הדברים, כי אני אומר שכל אחד מאיתנו באמת יבין שבלעם זה בשבילנו משל, לנשמה שלנו שאנחנו צריכים לדעת, הוא קיבל משהו גדול מהשם להיות נביא, והוא השתמש בזה כמו טיפש, רק שאנחנו לא נהיה טיפשים כאלה, שקיבלנו נשמה כל כך גדולה ונשתמש בה בשביל שטויות, ניקח את החותם של המלך ולשבור איתו אגוזים, בעולם יהיה בעזרנו וזכה אותנו באמת, לעובדו בלבב שלם ובנפש חפצה, לנצל באמת את המעמד שלנו בעולם הזה, לנצל את התורה, בלימוד תורה, לנצל בקיום מצוות, לנצל לזכות את הרבים, והקדוש ברוך הוא יהיה בעזרנו, יאמר די לצרותינו, ישלח למשיח צדקנו, ישלח רפואה שלמה לכל החולים, לכל הפצועים, ישיב הביתה את כל החיילים בריאים ושלמים, ישיב הביתה את בריאים ושלמים, את כל השבורים שלנו. שנה עכשיו היינו ביהוד, גם כן מסכן חייל אחד פה, באנו שם, חייל אחד התאבד גם כן, השם יצילנו, השם יצילנו, הלב נשבר. נורא והיום, אנחנו מצאים במצב לא פשוט, צריכים הרבה תפילות, הרבה תשובה, כל אחד יקבל על עצמו. למען כלל ישראל, תהיה קצת חד שאכפת לו, שיכאב לך. שם יהיה בעזרנו, אמן כן יהי רצון.